היי חברים, מה קורה? שמי אבי, והיום אני מצלמת עצמי במצלמה שרואים אותי. אני רק רציתי להגיד לכם שאני ממש מצטער שלא הייתי סרטונים המון זמן, ואני ממש רוצה לעלות. אם אני אספיק לעלות, מגניב! יש מלא לימודים ומלא לחץ, וזה חופש, אז אני יכולה לעלות מלא סרטונים. או שלי מדבר איתכם ואומר לכם את הדברים שלי, אייפד, כל מיני דברים כאלה, אייפון, אייפד, אייפוד. או את הפלייסטיישן 4 שקונה מחר, והיום נשאר פלייסטיישן 3. אז כן, אני אעשה אולי פתיחת קופסה פלייסטיישן 4. וואי, אני ממש מתרגש, וזה ממש מרגש אותי, ותודה לכל מי שצפה, ואני ממש מצטער אם אני לא אעלה סרטונים. אולי אני אעלה סרטון אחד מחר או ביום שבת או ביום ראשון, אני עוד לא יודע חברים, אבל אני אודיע לכם בפייסבוק, בדף שנפתח, ואני משאיר את הלוגו, בדף שנפתח בפייסבוק, ויהיה כל מיני תיקונים, וזה תירשמו חברים, תירשמו. אני יודע שעכשיו זה נראה לכם, הוא עושה סרטונים, איזה 5 סרטונים, בערוץ נראה כל כך משהו, מאפן, לא מאפן חברים, לא מאפן, כי הערוץ יהיה ענקי, יהיו כל מיני אורחים שיתארחו אצלי, ואולי גם מפורסמים. אני אנסה להשיג, אני לא מבטיח כל כך, אבל מכיר כמה, אז אולי אני אנסה. אז תודה שצפיתם וביי!